שלום, אנחנו בפרק התשיעי של הישרדות מיינקראפט. עונה ראשונה, עכשיו אני שחר, ליד לא יהיה. ואנחנו פה, למי שלא ראה את הפרקים הקודמים, אנחנו פה בגלל זה. יצאנו לטייל כזה, רציתי לצאת לטייל, מצאתי כלב. איפה הכלב? טוב, למזלי היו לי 2 עצמות. ובזכות זה, הנה עוד עצם אחת נשארה לי, בזכות זה יש לי כלב. אנחנו נאסוף חומרים, נעשה פה בית קטן, לא יודעת. נראה, הנה הכלב החמוד. ואני לא יודעת מה עוד נעשה. פרקור! לא קפצתי בזמן. כלב קפץ איתי. פרקור, יש, הצלחתי. תכתבו בתגובות מה אתם רוצים שנעשה, איזה פינות מצחיקות, עוד משחקים, תרשמו בתגובות וזה יקרה. וזהו, אז זה בינתיים הבית שלי, הבית החמוד שלי. חמוד. רגע, איפה הגרפטינג טמבל? נו, מה יש לי עם זה? אני אומרת גרפטינג טמבל, במקום גרפטינג טייבל. איפה הגרפטינג טייבל? טוב, הוא לא פה כנראה. כן, הוא לא פה. טוב, לא נורא. זה נראה כמו מבצר. טוב, לא נורא. כל הנורא, העיקר שזה בית. נשים פה גרפטינג טייבל. זה לא יהיה בית מושקע, אבל רק שתדעו, אני חייבת חלונות בכל בית. לא משנה לי איזה בית זה יהיה, חייבת חלונות. אוי, למה לא לקחתי פרנס? רגע, יש לי לפידים? יופי. דרך טובה יותר. זה שליטה קלה. אוף, לא הצלחתי. יופי. נראה לי זהו. אני הולכת קצת לאסוף קאבלסטון. כנראה של... איפה זה? התחלתי להיות די פחדנית, אני אפילו מפחדת להיכנס לשם ורק לאסוף איירון. יש מצב שנחכה לליעד, אולי הוא יבוא, ואז נמשיך את הפרק וזה. אם הוא יבוא, אז נעלה עוד פרק היום. אוף, זה לא מספיק. כן, אם הוא יבוא, אז נעלה עוד פרק היום. מרוצה! בינתיים נראה לי כדאי לחכות לו. רגע, שנייה. יודעים מה? אני הולכת לבדוק איתו. שנייה אנחנו חוזרים. טוב, אז כנראה ליד לא יבוא עלינו. אולי נזמין מישהו, אולי איזה מישהו אחר יהיה. ורגע, שנייה. אולי הוא יבוא, לא בטוח עדיין. יש מצב שכן. לא. אוקיי. ואם אתם רוצים שנוסיף מוזיקה ברקע, תגידו, תכתבו בתגובות. אנחנו נעשה את זה פשוט. אנחנו נעשה את זה. הכל למען. לא יודעת איך נקרא לזה. טוב, אבל בטוח אתם לא מעריצים ממש גדולים. אז נקרא לזה הצופים שלנו. נו, בוא כבר. כלב, בוא כבר, כלב, בוא. בוא כלב. בוא, זוז. זוז כלב, זוז. יופי.
אחרי שנסיים את הסרטון אני אשאל אותו, ואז נראה. אוקיי, נשים פה את זה, פה את זה. סורי, אני חייבת חלונות, אני חייבת. יודעים מה? אנחנו נעשה עוד מיטה בשבילו, בשביל יד. אוקיי. נלך לצוד עוד 2 כבשים. נתנה לי בשר? כן. יש מצב שהתחלתי להיות נובית, אבל לא נורא. נתמודד. כי אז הייתי מזמן הולכת לכל המערות. יודעים מה יש לי לפחד? מה יש לי לפחד? אני אשאיר כמה דברים בבית, את הדברים שאני צריכה כדי לחזור. הנה, הסתכלו את המפה הנהדרת שלי. כן. הבית הוא בנקודה האדומה הזאתי. אוקיי. נשים את זה פה. ויודעים מה? אני יוצאת מחר. אוקיי, אז נשים את זה פה, את זה פה, את זה פה, את זה פה, את זה פה. את זה פה, את זה פה, את זה פה. את זה פה חייבים. את זה פה, את זה פה, את זה פה. את זה פה. את זה פה, את זה פה, את זה פה. וזהו. אוקיי, זה מה שאנחנו ניקח. ומחר נצא. אז נלך לישון. הכלב גם יישאר שם, כי אני לא רוצה שימות. אוקיי? שב. שלום. כן, אני מפחדת, אבל אין מה לעשות. אני לא רוצה להישאר נובית לכל החיים. אז אני אלך ככה. אוי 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 אוי. אוקיי, נלך לחצוב עצים. כן, שכחתי את זה ונחצוב עם היד, אין מה לעשות. בטח. תפוח. אני אקח ממש קצת עצים. לא, תפוחים, לא? אני רק אחצוב עצים ואז נלך. נשאר עוד אחד. אני לא אשקר לכם, אבל אני מפחדת קצת. כי פעם ראשונה שיצאתי למיינינג בלי ליד, כן, פעם ראשונה. אלא אם כן זה היה בקריאייטיב. אז בואו נצא. אוי, לא הכנתי את זה. אוקיי, נחתום. פאק. זה נפל לשם. איירון. יש שם משהו? יש שם מישהו? בינתיים לא. יש שם משהו זה... אוי, אנדרמן, אנדרמן. פאק, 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 פאק. אנדרמן. יש שם אנדרמן. יש שם אנדרמן. אוקיי. יודעים מה? יש לי רעיון. אני אצא לשם, אבל לא לפני שאני רושמת את המיקום, אז שנייה כבר חוזרים. אוקיי, כתבתי את המיקום, אז בינתיים נשים את זה פה, זה ואת זה וזה. אוקיי, הלכנו. רגע, לא משנה. הלכתי. אני מפחדת, אני מודה, אבל יודעים מה? שנייה, אני כבר חוזרת אליכם. לא, בעצם זה רעיון גרוע, אז לא. אז בואו נלך לשם.
איפה האנדרמנד? האנדרמנד הלך, זהו. יש פה הרבה איירון. אוקיי. אני מפחדת שתקפוץ עליי משם איזו מפלצת, ככה. באמצע שאני רוצה לחצוב את האיירון. טוב, יודעים מה? כשליד יבוא אנחנו נשחק. עוד מעט אנחנו נסיים. רגע, אני צריכה לבדוק משהו. אוקיי, חזרתי. אחרי שאני אסיים את הסרטון אני אסלק ליד, אם הוא יכול ובלה בלה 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 בלה. בינתיים אנחנו נמשיך נראה לי לסייר בעולמות. או שלא, לא נראה לי. סתם. עכשיו. אתם יודעים מה נעשה עכשיו? נקפוץ לתוך המים. והסרטון אמרתי אני לא זוכרת מה אמרתי, אבל הסרטון הזה יהיה קצר, אז נסיים אותו עכשיו. אז אני הייתי שחר, ואולי ליד יהיה איתנו. אז תנו לייק, תירשמו לערוץ, תרשמו בתגובות כל מה שביקשנו, ויאללה ביי.